שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-28 באוגוסט 2016, שבוע טוב לכולם, מקווה שעבר עליכם אה, סוף שבוע מקסים. ירח בסרטן במולות לפלוטו, זמן של סחרחורת אה, רגשית, זמן של חוסר פרופורציה רגשית, מהבוקר ולפחות עד הצהריים, זמן שאנחנו מאוד צריכים לשים לב, לשים הכל בפרופורציה, לא להיכנס לדכדוך. לא להיכנס למריבות ולא להיכנס לדרמות מיותרות. אנחנו יכולים להיות מאוד דרמטיים היום. זה נרגע מהצהריים ונראה שדברים נהיים יותר טוב, ועדיין, עדיין, גם לאורך הערב הזה, אלו לא זמנים להתעקש ולהיות צודקים, אלו לא זמנים להיות שונים ואחרים, אלו זמנים כן ללמוד איך לפעול בקבוצה, בזוגיות, בחברה. יחד עם אנשים ולגשר על השוני בינינו בצורה של נועם, בצורה של שיחה, בצורה של, אה, של שיח כמובן. יש מרובה לאריס ואורנוס בערב שיכול לעשות אותנו קצרים מהרגיל, יכול לעשות אותנו אה, תא איש קופץ בראש, אה, בלי כל כך לחשוב על המשמעויות של המעשים שלנו. ו אה, ההשפעה הנגדית שעומדת בשמיים, שאולי כדאי שכולנו נתחבר אליה במקום ההשפעות האלה, זה דווקא הוונוס צמודה ליופיטר, צמודה למרקורי, שאני מדברת על זה שדרך אנשים ודרך ההתרועעות עם אנשים, דרך השיתוף פעולה עם אנשים, אנחנו יכולים לקבל הרבה ולתת הרבה מידע וידע ולגדול ולהחכים וגם להפוך להיות יותר אופטימיים, יותר נדיבי לב. ויותר שמחים ובטוחים בעצמנו. אז בואו נתחבר לשם, ולאו דווקא לאינדיבידואליות שלנו בימים האלה, ספציפית. שיתחיל לנו שבוע מצוין, ותודה שהקשבתם כאן בועז פאדה להתראות.